טוב, שלום חברים, אני יניב מרינקול, אני מתעסק עם מחשבים ומרכזיות בענן. היום אנחנו נלמד איך להתקין סופטפון על הסמארטפון באנדרואיד, על מנת שנוכל לבצע שיחות ממכשיר הטלפון שלנו, כאילו אנחנו במשרד. אז מה זה סופטפון? סופטפון זה בעצם אפליקציה שמותקנת על המכשיר טלפון שלנו, והיא מחברת אותנו דרך האינטרנט למרכזייה במשרד. שלוחה רגילה שיש לנו במשרד, עם כל היתרונות שלה, נמצאת איתנו בכל מקום. היא מתחברת למרכזייה על ידי אפליקציה שמותקנת על המכשיר שלנו, ודרך האינטרנט בעצם אנחנו מבצעים את שיחות הטלפון ומחוברים למשרד. היא מאפשרת לנו לקבל שיחות, להוציא שיחות, לבצע העברה בין השלוחות, כאילו אנחנו במשרד. בעיקרון סופטפון ניתן להתקין גם במחשב, גם בטאבלט. אנחנו היום בעצם נלמד להתקין את הגרנד סטרים וייב לייט, שהיא אפליקציה לאנדרואיד, ולחבר אותה למרכזייה. אז מה אני צריך, איזה פרטים אני צריך על מנת שזה יעבוד? אני צריך את האפליקציה, אנחנו יחד נוריד אותה מגוגל פליי ונתקין אותה. אני צריך את מספר השלוחה שלי, את שם השרת שלי או שם המרכזייה שלי, ה-URL, ואת הסיסמה של השלוחה על מנת להתחבר. איך אנחנו נתקין אותו, איך אנחנו נתקין את האפליקציה במכשיר? אנחנו ניכנס לגוגל פליי בלינק שמסופק באתר ונוריד את האפליקציה. האפליקציה יורדת. ברגע שהאפליקציה ירדה אנחנו נפתח אותה וניתן לאפליקציה הרשאות על מנת שהיא תוכל להוציא ולקבל שיחות. זה בעצם הרשאות להתקשרות, הרשאות לגשת לאנשי הקשר שלנו על מנת שנוכל לראות אותם ולחייג החוצה, הרשאות לתמונות ולוידאו כדי שנוכל לעשות גם שיחות וידאו, הרשאה למיקרופון, וכמובן הרשאה שהיא תוכל לקפוץ בפופ-אפ. ברגע שיש שיחה נכנסת היא תוכל לקפוץ מעל אפליקציות אחרות. אז נתנו הרשאות, זה השלב הראשון בהתקנה. לאחר שנתנו את כל ההרשאות הנצרכות, טוב, לאחר שסיימנו בעצם להתקין את האפליקציה ולתת לה הרשאות, אנחנו נבצע הגדרה. הגדרות, על מנת לעשות הגדרות, ניכנס כאן לסטינגס. ברגע שנהיה בהגדרות בתוך settings, נעשה account settings, נבחר את האפשרות הראשונה. ב-account settings נלחץ על הפלוס בפינה הימנית העליונה ופה אנחנו צריכים להוסיף חשבון. אנחנו נבחר SIP account, חשבון SIP, כאן, וכפי שאנחנו רואים האקאונט פעיל, Active account, account name יהיה מספר השלוחה, שכפי שאמרנו היא 101, שם השרת SIP server, אנחנו נכניס אותו כאן. אני מדביק אותו מהמייל שקיבלנו. SIP user ID יהיה שוב פעם מספר השלוחה, שלוחה 101. SIP Authentication ID
זיהוי המשתמש שלנו יהיה גם כן 101, מספר השלוחה שלנו. הסיסמה, אנחנו נעתיק אותה מהמייל ונדביק. הדבקנו את הסיסמה. וכאן בוויסמייל משתמש תיבה קולית, גם כן נשים 101, מספר השלוחה. ושם המשתמש שלנו המוצג יהיה שלוחה 101. ברגע שסיימנו להזין את כל הפרטים לחשבון החדש, אנחנו נלחץ בוי הכחול בפינה הימנית העליונה. אנחנו רואים עכשיו שלוחה 101 עם נקודה אדומה. כאשר הנקודה אדומה, זה אומר שהוא לא מחובר. הנה, קיבלנו נקודה ירוקה, זה אומר שאנחנו, השלוחה מחוברת למרכזייה, ואנחנו יכולים לבצע שיחות. אנחנו ניצא מה-account settings, הגדרות חשבון, וניצא גם מהגדרות, ונלחץ על קיפד ה... מקשי חיוג שלנו ונחייג. ונראה אם השלוחה מחייגת החוצה. כמובן שעכשיו יש לי את האפליקציה פעילה, אני יכול להיכנס לאנשי קשר, אני יכול לעשות שיחות ועידה בקונפרנס, יש לי כמובן את לוח המקשים, ויש לי אפשרות לשלוח הודעות טקסט, ושוב פעם הגדרות שכבר ראינו, תהנו, אם יש שאלות אתם מוזמנים להיכנס לאתר או ליצור איתי קשר, במייל, בוואטסאפ או בטלפון. שיהיה לכם יום מקסים.